שלום לכולם, אני סיפור דרגון, וזה סרטון ראשון, אבל לא בדיוק סרטון ראשון. הקלטתי כמו סרטון ראשון, אבל לא סיימתי לערוך אותו. אז זה סוג של סרטון שני, אבל לא ראשון. וגם זה לא בדיוק. לא בדיוק ערוץ חדש. יש לי בערוץ סיפור דרגון די קטן, והוא נמחק. זה מאוד חבל, אז יצרתי ערוץ חדש, כי למה לא? והתחלתי להקליט. אני עכשיו אכנס למשחק בהייפיקסל בדוורף, כי אני לא אוהב בדוורף. טוב, אז אנחנו... טים ילו, במפגילטור. אני לא יודע אם להגדיר את עצמי בבדוורף, כי אני לא מטורף, אני בבדוורף עצמו אני די טוב. כי טוב אני יכול להגדיר את עצמי. ב-PvP אני קצת פחות, וכאילו אני טוב ב-PvP, ואני יכול להגדיר את עצמי שלפעמים במצבים מסוימים אני יכול לנצח אפילו את מי שהוא לא כאילו אותו קיט שלי, שהוא קיט יותר גבוה, או קורס יותר קרובים ממני, אבל בכללי ב-PvP אני לא הכי טוב. אני אצליח כמובן, ולמה כמובן זה לא מבאס אותי שמעתי לו? אני נראה די נוב, נפל בסטיבויד, שזה סימן ראשון לנוביות. אני עכשיו ישר לבוא אליו בלי לקנות כלום, כי אני יודע שאין לי מה. ואני לא מתבאס בגלל שפשוט פעם אני אהיה מוכן להרוג אותו, כמו שאתם רואים. והוא פשוט החטיא את הפיירבול, ובואו נהרוס אותו בד. אין לו בד, שזה משהו שאנחנו אוהבים. עכשיו הרגנו אותו פעם אחת וזהו, נמאס. כאילו נגמר ממנו. למה עכשיו אני כן בא לגנרטור? בגלל שהוא פשוט שרסתי אותו בד, הוא יודע שהוא ימות, אז הוא פחות יוצא לבוא אליי עכשיו, וכזה שלב כזה שאני משחק. כן, הוא נוב, אז הוא כן יבוא, כי הוא יחשוב שהוא יכול עליי. אומייגאד, הוא פילקס. או פילקס בברידינג, או שהוא לא פילקס בכלל. טוב, אז זה עשינו את הרש, לא בדיוק רש. אבל טוב. טוב, נראה לי אני פשוט אבנה מהברידינג הזה, בגלל שפשוט יהיה יותר קל. וגם פשוט אני לא הכי טוב בדיוק הנוער. נראה שזה נבנה דיימונד, נקנה לי שרפנס, ואז אני די מסודר, יחסית להתחלה, כי זה די תחילת המשחק. דיימונד ב2 או 3 דקות זה די תחילת המשחק. תראו, נחכה לעוד אחד ונקנה טראפ אפילו. טראפ זה טוב. מי שלא יודע מה הטראפ הכי טוב, אני מופתע אם לא תדעו, אם אתם לא יודעים, הטראפ הכי טוב זה מיינינג פרטי, כי הם שוברים את הבלוקים יותר מהר, וכל שאר הטראפים הם די יוזלס. פעם אחת קניתי בטעות פרוטקשן, כי אני לא אגיד לי פרוטקשן. פרוטקשן זה גם OP. לא הלכתי לו לגנרטור, טוב, מה עשה את זה עכשיו? אני חושב שאני כבר אלך כן, ושכחתי לומר שאני אין לי מיקרופון. אז אני אנסה כאילו להשיג מיקרופון בזמן הקרוב, כי אני יודע איך אתם שומעים אותי. תגידו שהוא לא רוצה קרב, אני רואה שהוא לא רוצה מלחמה, אבל הוא כן רוצה את המיטה שלי. ביי, תמות, אני רואה אותך. אני נראה שחקן טוב, אני רואה עוד עליו, לפי התמונה שלו, ולפי שהוא שם איך שהוא שם בלוקים, וידעתי, ואין בן. אבל טוב, תמיד יש פעם נורא. הוא עלה באחד הדיוגיה שהוא לא רוצה למות סתם בגלל שהוא יודע ש... לא משנה, לא הייתי לדבר. תודה בלור, עשית לי את החיים יותר טובים. חשבתי שאני... אני רציתי את הקינה הזה, למה? או שהוא עשה את זה בכוונה, או שהוא פשוט לא אוהב אותי. אם הוא אוהב אותי, אני אעשה לי בקי הוא היה עושה לי בכלל. מה אני קוראת פורשן? אני עושה לפי. אני קוראת פורשן בשלב כזה.
לא צריך כל כך הרבה בלוקים, לא צריך. ובואו נצא מהבייס, כי כאילו, אחרי שאין לך מיטה הבייס לא עוזר לך כל כך, חוץ מגנרטורים, אבל גם זה די יוזלס. יחסית, כאילו סט הפיינל יש לך פרטים, איירון ארמור, איירון... הוא חשב שיש לי מיטה! הוא חשב שיש לי מיטה, איזה נוב! איזה נוב! הוא חשב שיש לי מיטה! בגלל זה הוא צריך לי פיירבול על הבד. טוב, זה פשוט הרג... זה רק אני והוא! זה רק אני והוא! זה אומר שהמיטה שלו, אני לא בטוח. אני שכחתי לציין שאנחנו במפת ג'לאטו, אני לא בטוח אם ציינתי בהתחלה. אבל אנחנו במפת ג'לאטו. טים ילו כבר נראה לי שראיתם. אנחנו טים ילו. גריי די הכי סטאפ במשחק. יש לו דיימונד ארמור, אבל זה רק אני והוא. אני די בטוח שנצחתי את המשחק הזה. אני מקווה שלא, אבל כן, ידעתי. הוא היה עם דיימונד ארמור. כתב לי, לא יודע, המשחק כתב. יש כזה משהו, אני עשיתי, אני כאילו מספר 3, אנחנו בתיקו, אבל אני כאילו לא בדיוק, משהו כתב GG, זה לא הוא כתב GG, יש כזה דבר כאילו ויקטורי מסאג' שאם אתה מצח אתה יכול לכתוב משהו, אז אתה לא בוחר, יש כאילו ויקטורי דנס, פיינל קיל, לא כאילו, אין לי יש לי כזה משהו שאם אני עושה פיינל קיל, שנייה. אז אני כאילו, בואו חזרתי אליכם, היה תקלתימה. אני נראה לי ארוס למיסטר ווייט. מיסטר ווייט לא אהב את זה שבאתי אליו. לא ראית מה קרה כאילו והייתי השטק. באתי עם המסוכן. אני אקנה את זה כזה. אני נראה לי אקנה פיירבול ג'אמפ. איך אני אקנה פיירבול בשביל פיירבול ג'אמפ. אני לא אקנה פיירבול ג'אמפ, אני לא מטומטם כל כך. זה לא נתאבד. זה מעולה לי. שעון הרצח שלי יעבור. טוב. זה פשוט. טוב, אני מאוד אוהב. אל תשמעו מה אני אמרתי הרגע. הג'יגה בג'בלה. במילה מאוד חינוכית, זה הג'יגה בג'בלה. אני מצחיק בערוץ הזה. מצחיק, אז תעשו לי סאב. לא הולך להיות הסרטון הראשון, ובגלל זה הוא יהיה די ארוך. הוא לא יהיה קצר, אבל אני חושב שהסרטונים הבאים שלי כאילו יהיו הרבה יותר קצרים. גם כי יותר צריכים, גם לי כאילו אין כוח כל כך לצפות בסרטונים ארוכים. פשוט זה דברים אחרים מאשר לצפות בסרטונים ביוטיוב. ואני ככה יודע.
יש מותר לו, לראה דווקא יש. לי, שגם שיש מצטרף בבייס, אם בלו הורג את רד, כן, אין לו רד מותר, אז אני יכול להצטרף לא, אני שלום, שלום! לא! לא מאמין! איך זה קרה? לא! טוב, תמיד יש טובה. יאללה. יופי, אנחנו נראה כאן במפה ג'לאטו. אני אוהב גרידה. במפה ג'לאטו, טים בלו. ממש שמתחיל המשחק יוצאים מהבייס. כזה בשביל להראות לכולם שאנחנו פרוים. בשביל שהם יפחדו. אומייגאד, לא משנה. אני רואה את זה ואני כן הוא עושה ג'יטר ברידג'ינג. זה קצת לא פייר שאני עם פרוים פה שיודעים לעשות ג'יטר ברידג'ינג. לא, אני כזה גרוע. אני פשוט גרוע. אם אתם רוצים חשיפת סטאפ, זה יהיה בפעם אחרת בחיים שלי. אני כזה גרוע. אני יכול לומר לכם מה העכבר שלי, הכל. ואני גם אומר לכם העכבר שלי זה המגלון, יותר נכון מגלון, בוא נראה קצת חיים, שאני לא אוהבת לו במשרד. לא, הוא בא, היא לא אוהבת אותי, ממש רוצה אותי. הקודם שלי, אתם לגמרי תבינו למה אני הבנתם? טוב, אז אני אשים גם קישור בתיאור לערוץ שלי, הקודם יותר נכון, אני שחסר אותו, אני בטעות, יצאתי מהמשתמש ואני לא זוכר את הסיסמה, ולא הצלחתי גם לשחזר את האימייל, בגלל ששכחתי לשים מספר טלפון שחזור. יש כאלה פרוים שבאים מאוחר, ועד שאני בא אליהם הם כבר מתחילים להיות יותר קטנים, מתחילים לכוח הפרויות ומתחילים כאילו. זה למשל בנות למעלה זה לא פרויות, כי אתה תחתוך פרול דמד, וזה משהו שאני לא אוהב לשחק מנוכל. לא בטוח שהוא כל כך פרו. אני לא בטוח שאני פרו, אבל הוא יודע, הוא לא פרו. מה נראה לי פשוט? אני אהרוג אותו פה, אם הוא לא כל כך פרו. אני אהרוג אותו פה כי הוא לא כל כך פרו. יאו, זה מה שיש לי לומר לכם. צוות הדרקון להתאחד. אני דרקון. עוד 70 דרקונים בקולות. דרקונים מנצחים. הוא לא יאמן. הוא בא אליי. שלום לך חמוד. שלום. שלום. אתה לגמרי רוצה לעלות לי אל הגשר, נכון? בוא. 100% יש לו TNT ואני לא אוהב את זה. הכל בסדר, אני רק אבוא לעשות לך שתיים. לא משנה, אני לא אבוא לעשות לך שתיים. אני אלחם לך כמו גבר ואני... יאו. לא חייבת לעשות בשביל אני לא חייבת כל כך ידעתי שהוא יעשה די. לך הגנרטור ובלבל אותי. חוגים סקייוורס. למה כי אני גם אוהב סקייוורס, אבל אני לא טוב בסקייוורס. יש לי רק 4 קיטים. כן, אני גרוע. תכתבו לי בתגובות, אתה גרוע. מי שלא יכתוב, מקבל בן מהערוץ. סתם. בסדר, תעשי סתם. אני אוהב סתם. ומי שלא נפרוץ להם. ביי. יאו. טוב, או שאני שם פה רוג, ארמור או דיפול. דיפול זה בחיים, אבל אני לא חושב שיש בן אדם. אם יש לבן אדם קיט כלשהו, קנסל. זה מה שאני בבית, קצת שאני נותנים פעמיים על מיטה, זה קנסל. שום דבר לא קורה פה. קודם שואלים מה הקיט שאני משתמש בו, אני
אני משתמש בקיט פרוג, הקיט בעיניי הכי טוב, כי אם חסר לך ארמור אתה שם ארמור מהפרוג, אתה מקבל פרוג פיישן, וזה נותן לך גם ג'אמפ וגם ספיד, וכמות זמן מטורפת, אז כאילו, צריך רק לבנות למעלה, לבנות שתי בלוקים, ושאתה קופץ, אולי אתה קופץ קצת קודם, אבל לא משנה כי אתה מתחבר לך קמפר כמוני, צ'סטפלייט, זה טוב לי, אני פשוט אזרוק את זה בזמן, תחליף לי ארמור, סתם כי ככה, כי בא לי, שלום לך, אני רואה אותך בבדיו, איזה כיף אני מכם, הוא פשוט יורה עליי חוץ מאלף הזה, אוקיי, פתאומיות נגד אתם, איך אני אומר לפעמים, אני משמעים את הכל זה, ב-F5 אם אפשר, אני כמעט בטוח שכן. לא, אני ב-F5! לא, אני ב-F5! אני ב-F5! אני כזה גרוע. הייתי יכול לגנוב שתי הקילים, אבל לא עשיתי את זה כלום. עכשיו לפינאלי בדיאבה, אני אראה לכם את המשתמש סקייבלוק שלי, אני מאוד גרוע, אז תצחקו עליי. למה אני באנד? בואו נראה לכם הכל. זה דור הדיימונדס. דיימונד מיניון. עוד דיימונד מיניון. ועוד דיימונד מיניון. ועוד דיימונד מיניון. ואיירון מיניון. וכזה מיניון. אמרד מיניון. וסנד מיניון. וקול מיניון. וכזה מיניון. וסליים מיניון. שכחתי את זה עם סליים מיניון הכי טוב בעולם. ואינדרמן מיניון. שלום. נמצאים במקות? אם אני אתחיל שכתוב את הרף האינדרמנים, לא בדבר. לא נראה. יש לי שנייה ונזרוק את כל האנדר פה שאני לא צריך לפה, תודה. ובואו נקצת קצת מהירות. שלום לכם, אתם מביאים לי שכר. תחשבים, תמשיכו ככה. שכר לי טוב, אהבתי. לא. כן. שכר טוב מאוד. אני כזה אוהבת את גבוה. חזרתי ואמא שלי אמרה לי שאני צריך לעשות כביסה, בלייק וכל הדברים האלה. רגע. רגע. אני אצליח. כן! בלוק מסוים! לא, זה נופל! לא! לאן זה זורק אותי? זה נראה לי קל. למה אני כזה גרוע עם הגרפלינג הוק? אני לא אוהב את הדבר הזה כבר.
הרבה יותר קל לעשות את זה. אבל אני רוצה לעשות ספורטים. או שתהיה אנדרמנים. ואני חושב שאני אסיים את הסרטון להיום. ויאללה, ביי.